בית המקדש, כשהיה בנוי, ועוונותינו הרבים, הפסדנו אותו, ואולי יחזור בקרוב. היו עושים כל לילה ולילה שמחת בית השואבה. וכך מבואר במשנה במסכת סוכה. אני אקרא לכם דברי המשנה. מי שלא ראה שמחת בית השואבה, לא ראה שמחה מימיו. במוצאי יום טוב ראשון של חג, ירדו לעזרת אנשים, מתקנים שם תיקון גדול. מנורות של זהב היו שם, וארבעה ספלים של זהב בראשיהם. הכל פה בסימן ארבעה. מנורות של זהב, ארבעה ספלים, וארבעה סולמות לכל אחד ואחד. זאת אומרת, לכל מנורה היה ארבע סולמות. וארבעה ילדים מפרחי כהונה, בידיהם קדים של 120 דוג, שהם מטילים לכל ספל וספל. מביניהם הכנסי כהנים ומהם יניהם, הם יניהם זה הכוונה אבנתים. מהם היו מפקיעים וכהן היו, ובהן סליחה, היו מדליקים. זאת אומרת, היו עושים מזה פתילות, ובהם היו מדליקים, ולא הייתה חצר בירושלים שאינה מאירה מאור בית השואבה. חסידים ואנשי מעשה היו מרקדים בפניהם באבוקות של אור שבידיהם, ואומרים לפניהם דברי שירות ותשבחות. והלוויים בכינורות ובנבלים ומציתיים חצוצרות, בכלי שיר בלא מספר. על 15 מעלות היורדות מעזרת ישראל לעזרת אנשים, כנגד 15 שיר המעלות שבתהילים. עליהם לוויים עומדים בכלי שיר ואומרים שירה. ועמדו שני כהנים בשער העליון שיורד מעזרת ישראל לעזרת נשים, שני חצוצרות בידיהם. קרא הגבר, זאת אומרת, היה שם הודעה, תקעו והריעו ותקעו, הגיעו למעלה העשירית, תקעו והריעו ותקעו, הגיעו לעזרה, תקעו והריעו ותקעו. וכן הלאה, המשנה מעריכה ואומרת, אנו ליה הוליה איננו, והיה שמחה גדולה בבית המקדש. זכר לזה, יש נוהגים לעשות בלילות, כל הלילות של החג, ממוצאי החג והלאה, עושים שמחה. שמחה לא חייב להיות דווקא תזמורות, כינורות, נבלים, יש נוהגים כך, יש לזה סמך. אבל השמחה העיקרית, שישמח באמת שמחה בלב להודות לשם יתברך, וגם היום שאין לנו בית המקדש, אנחנו שמחים כל יום ויום, בחילה אפשר לכבות את ה... כל יום ויום, אנחנו שמחים לכבוד... הלוואי והמשיח ככה יבוא. אז כל יום, כן המצוות, כל יום ויום, כל לילה ולילה, עושים שמחה גדולה, וכך גם בגמרא אמרו. בגמרא מובא, על השלום רבי יוסף חיים, רבנו יוסף חיים כותב, הבן גמליאל היה שמח שמחת את השואבה, היה לוקח 8 אבוקות של אור בידו. למה דווקא 8? יש בזה כמה דיונים. שק, המאר שכתב, כיוון שהיה שם אותם באצבעות שלו, בתוך אצבעות הידיים. אז בין האצבעות, הרי יש 5 אצבעות. בין האצבעות יש לך 4 אבירים. אז היה מחזיק את האבוקות בתוך האצבעות. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. היה מרים את האבוקות. ואיזו אומנות, רבן גמליאל, נשיא של ישראל. הוא היה עומד במרכז, כולם רואים אותו, זורק 1 ונותן 1. והן דולקות, בוערות, ולא נוגעות אחת בשנייה.
היה אבוקות של אש, כולם דולקות, ואחרי זה היה משתהווה להיכל. איך היה משתהווה? היה נועץ את שתי הבהונות של הרגליים בארץ, ואחרי זה נועץ ומשתהווה, וזאת אומרת, זה היה משהו, תרגיל שאין דבר כזה בעולם, ונועץ שני גודליו בקרקע, ועולה, עומד חזרה, בלי להתאמך לא ימינה ולא שמאלה. למה היה עושה את זה? היה מנשק את הרצפה של ההיכל וזוקף. והגמרא אומרת ששום בריאה לא יכולה לעשות כן. כך היה עושה, וזה נקרא קידה. יש בגמרא מובא שפעם אחת רבנו הקדוש, הוא היה מצאצאיו, בן אחר בן, מרבן גמליאל. רבנו הקדוש, שהיה לפניו רבי לוי. רבי לוי זה היה מגדולי התלמידים שלו. יש שאומרים שהוא רבי לוי היה אביו של רבי יהושע בן לוי. יש בזה כמה דעות. לאותה דעה שהוא היה, והוא רבי לוי, שמו פרטי היה לוי. היה פעם אחת, הוא היה יודע לעשות כן. ולוי אחווה קידה כמד רבי. אמר לו רבי, תעשה. עשה את זה, עבד והתלע. התלע, ראשי אומר, פה הגן הרחיים, הברך יצאה ממקומה. החמרה הקשתה, מה זה גרם לו? הרי היה דבר אחר. יום אחד הוא הטיח דברים כלפי מעלה. הגמרא אומרת, צריך להיזהר מאוד לא לדבר בחריפות כלפי מעלה. הקדוש ברוך הוא יודע מה שהוא עושה, ואנחנו, שלא נבוא לידי ניסיון, צריכים תמיד לקבל הכל באהבה. יום אחד הוא ראה שהגויים עושים הרבה צרות לישראל, היו פה הרומאים, וגם הגויים מסביב היו באים מדי פעם, פורצים לתוך המושבים והיישובים, גונבים חקלאות, משחיתים את השדות, מציתים את האדמות וכדומה. אז הוא עלה לגג וצעק, עלית למרום, ואין אתה מרחם על בניך? והתפלע, ויצא לו. אז הגמרא אומרת, זה לא בגלל שהוא עשה את הקידה. שיבה הגמרא, שכשהוא דיבר, רשמו אותו בשמיים, והיכו לו. היכו לו כשהוא עשה את המעשה הזה, שזה דבר מסוכן, לעשות, לנעות שתי הגודלים של הרגליים ברצפה, ולעמוד עליהם. מי יכול לעשות את זה? לעמוד עליהם ולהשתהבות בקשת ולנעוץ את שתי הגודלים של הידיים ברצפה ולחזור לעמוד. אז הוא עשה את זה, ואז פרעו ממנו שמצילנו. ככה היה. אבל הוא היה, שמו היה לוי ברסיסי. הוא עד היום, הקבר שלו ידוע, כפר ססה, קיבוץ, זה כפר ססה בגליל, היום זה קיבוץ. קיבוץ שמה, אחרי קבר רבי שמעון, בערך 20 קילומטר ממירון, שמה קבר של לוי ברסיסי, מערה, והוא קבור שם. אז הוא היה שם בעיר, מה הוא עשה שם? באו פעם אנשי ססה אצל רבנו הקדוש, אמרו, אין לנו רב שילמד אותנו תורה. תן לנו רב, אתה נשיא ישראל, תמנה. אז הוא מינה, אז לא היה בחירות, ועדה, ואני יודע מה. מה שהנשיא אומר, כך יקום וכך יהיה. דבר אחד לדור ואין שני דברים לדור. אין שני רבנים ראשיים. אחד, הוא חכם הגדול, הוא מחליט. אז רבנו הקדוש שלח את לוי ברסיסי, אליו לשם. זה רבי ברסיסי הגיע לשם, והם שמחו זמחה גדולה. אז היה שם יהודים נשואי פנים, צדיקים,
שומרי מצוות, מכבדים תורה, מכבדים גדולי תורה, עשו לו במה גבוהה והושיבו אותו עליה עם אפיריון יפה. עשו לא רגיל, במה, והוא נמצא במקום גבוה. אז הגמרא אומרת תפת רוחי עלי, זאת אומרת עלה לו כאילו כמין הרגשה של התרגשות יותר מדי. שאלו אותו שאלות בהלכות יבמה, הם היו לומדים יבמות. שאלה ראשונה, לא ענה. טוב, שאלו אחר כך שאלה שנייה, גם לא ענה. שאלה שלישית, לא ענה. הלכו, חזרו בחזרה לרבנו הקדוש. רבנו הקדוש איפה היה? היה בציפורי. חזרו לציפורי בגליל המערבי. נכנסו לרבנו הקדוש, אמרו, מה שלחת לנו? אני לא יודע לקרוא, לא יודע כלום. מה שאלנו אותו, הוא לא ענה. אמר להם, איפה הוא? אמרו, הנה, הוא בא איתנו, קרא לו. שאל אותו, ענה. שאלה ראשונה, ענה. שאלה שנייה, ענה. שלישית, ענה. אמר להם, הנה, אתם רואים, הוא ענה. אמרו, אבל לנו הוא לא ענה. למה לא ענית להם? אומר, מה אני אעשה? בנו לי במה גדולה, אני רגיל, יושב על רצפה במחצלת, אני יושב לפני רבנו הקדוש. פתאום אני בא, בונים לי במה גבוהה, אז מרוב ההתרגשות, איבדתי את הכל, שכחתי את הלימוד. אמר להם, אם כן, וחזר. ואז היה שם, המשיך עד סוף ימיו, הוא נפטר שם ונקבר שם. בסוף ימיו, הגמרא אומרת, יום אחד באו הגויים, מחשמם, חיזבאללה, אלה שם רשעים ירכב, כל העמלקים מהצפון, באו לשדוד, אבל באו בכנופיה. אלפים של זה, כמו, איך אומרים בערבית? ביידיש אומרים, דוד ונמל, תולעים ונמלים. הגיעו. אז אמרו לו, רבנו, אין לנו צבא, אין לנו משטרה, אין לנו הגה, אין לנו פיקוד העורף, אין לנו כלום. מה אנחנו עושים? באו הגויים. אמר, תדאגו. נכנס בית הכנסת, הוציא ספר תורה, עלה לגג, אמר, ריבונו של עולם, אם ביטלתי אות אחת מהספר תורה הזאת, שיבואו. ואם לא ביטלתי, שילכו להם. מיד הגמרא אומרת, עוד לא הספיק לדבר, באו מלאכים מהשמיים ועשו בהם מדבר, מהומה, מגפה, משחית, יגון, להלכה. והלכו לעזאזל, 40 שנה היה שקט. נפטר אחר כך. שמו אותו במערה, מערה שלו היום ידועה שם. היינו שם כמה פעמים. היה קבר בכפר ססה, קיבוץ ססה זה. שמה, אתה נכנס לתוך, עובר את המחסום, עובר, יש שם איזה מורד כזה, תלול, אתה רואה בצד מערה לוי ברסיסי. מערה ככה, שצריך להתכופף, להיכנס אליו. אז, טוב, אחרי זה נפטר. אחרי 40 שנה, תלמידו היה רב שם. באו עוד פעם, הדור הבא, עם מחשמה וזכרם, זרע עמלק. באו עוד פעם, הוא מאמר, אבל אני עושה כמו הרב שלי. לקח את הספר תורה, עלה למעלה ואמר, אם ביטלתי עוד אחת שיבואו, אם לא, שילכו. אמרה הגמרא, באמת הלכו, באו מלאכים, גרשו אותם, אבל היד שלו קיבל שיתוק בר מינן, התייבשה ידו. קיבל שיתוק. אז זהו, אבל אמר, היה שווה כדי לגרש את הגויים מעלינו, די, שנשב במנוחה. אחרי 40 שנה, תלמידו, גם היה אותו דבר, אותו סיפור. הגיעו עוד פעם, הדור השלישי, מחשמם וזכר זכרם. ואז עוד פעם באו להצית את השדות ולשדוד את ה... לבזוז את הקרמים ואת הפירות. אז עשה אותו דבר.
עשה אותו דבר, אומרת הגמרא, לא יבשה ידו ולא הלכו להם. זאת אומרת, זה לא עזר. דור שלישי זה כבר ירידת הדורות. עבר 120 שנה מאז, אז זה להראות לך כמה היו ענקים. עכשיו, בתלמוד ירושלמי מביא עוד שהיה רבי יהושע, נספר מי זה רבי יהושע, ביהושע בן חנניה. לא ברך, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמר רבי יהושע בן חנניה, וזה לא היינו טעמים טעם שינה. למה היינו הולכים להקיף קורבן בבוקר תמיד של שחר? אחרי זה הולכים להקיף קורבן מוסף. משם היו הולכים להקיף נדרים, נדבות, עולת ראייה, עולת שלמים, כל אחד מה שהיה מביא, חוגגים כל היום. ואומרים תורה, משם היו הולכים ללמוד תורה, כל היום צריכים ללמוד תורה. ומגיע שעת הערב, מנחה, פללים, עושים תמיד של בין הארבעים בבית המקדש. תמיד של בין הארבעים, נהיה לילה, יאללה, קדימה, שמחת בת השואבה. הולכים לעשות שמחת בת השואבה. שמחת בת השואבה, כל הלילה, לא היו ישנים. והיו עד הבוקר. הגמרא אומרת, איך אפשר? הרי לילה ראשונה, טוב. לילה שנייה, נו. לילה שלישית, מה, שלוש לילות לא לישון? הרי כתוב הגמרא בפירוש, שאם אדם נשבע שלא יאכל שבעה ימים, מלקים אותו ביום השביעי עד שיאכל. למה שבעה ימים לא יכול להישאר בלי אוכל? אבל לישון צריך לפחות תוך 72 שעות, כמו המשמרת במכבי אש עד היום. אתה היית שם הפעם? אליהו, אתה לא היית מכבי אש. שם יומיים משמרת, יומיים ישנים בבית. ככה זה. בכל העולם זה כך. אני היה לי קרוב משפחה אחד, בחיפה. היה פה מכבי אש. אמר לי, נמאס לי, די, אני נוסע לקנדה. מה אתה עושה שם? יש שם קהילה יהודית, אני אמצע עבודה, אני אעשה קונפקציה, אני יודע מה. טוב, אחרי שנתיים בא לבקר, מה אתה עושה? אומר, הייתי, אני שם מכבי אש. מה אתה עושה? אותו דבר, יומיים בעבודה, יומיים בבית. אז למה יומיים? כי אי אפשר להחזיק מעמד יותר מיומיים, בלי לישון. אז איך לא ישנו? שבעה לילות, שבועה שלא ישן שלושה ימים, מלכין אותו וישן. בשבעה הגמרא היו מנמנמים באמצע. בלילה השלישית מנמנמים, מתעוררים ועוד פעם. שם מה היה התיקון? היה בהתחלה, היו מעמידים אנשים לבד ונשים לבד. ראו שזה לא טוב, אנשים רואים את הנשים, זה לא צריך להיזהר. אז מה עשו? עשו בהתחלה נשים למטה, עזרת נשים למטה, עזרת גברים למעלה. ראו שזה לא טוב, עדיין הגברים רואים את הנשים למטה. תקנו, עזרת נשים יהיה למעלה, ועזרת גברים למטה. זה היה תיקון גדול. למה? הם באים לשמחה, ואז בשעת השמחה צריך להיזהר. יש הבעל דבר היה עושה כך. אז זה היה רבן גמליאל, היה זורק שמונה אבוקות. אחר כך הגמרא מביאה רבי לוי, רבי לוי, הוא שהספרנו עליו, היה זורק שבעה סכינים, שמונה. היה שם סכינים, אבוקות לא אחד, אמר זה לא בשבילי, אבל סכינים היה זורק ואחד אחד, ותופס אותם בידיים. ולא נוגעות זו בזו ולא נופלות לרצפה, עד שהיה מפסיק. אחריו בא אביי, אביי היה בבבל, לא פה, אז שם היו עושים שמחה גם כן, זכר למקדש. אביי מה היה עושה? דוד, תזכיר לי, היה זורק ביצים, שמונה ביצים של תרנגולות, היה מחזיק, איך היה נכנס באצבעות שלו, כל ביצה הייתה.
ענקית, וזורק אותם באוויר. שאל רבנו יוסף חיים, מה קרה פה? הרבן גמליאל זורק אבוקות של אש. אחר כך רבי לוי זורק סכינים. בא אביי זורק בעי, ביצים. אומר, זה רמז. רבן גמליאל היה בקי בתורה, התורה נמשלה לאש. הלא כל דברי כאש נאום אדוני, פטיש יפוצץ צלע. התורה אש. לכן לרבי שמעון בר יוחאי, מה עושים? עושים הדלקה שם, אש, להראות שהוא היה אש. גם כשנפטר רבי שמעון, ירדה אש מהשמיים וחיסתה את כל המיטה שלו מסביב. שעתיים לא יכולים להתקרב למיטה. עד שהתפללו החכמים ואמרו, ריבונו של עולם, אנחנו רוצים להתעסק בלוויה שלו, בהילולה של רבי שמעון. אז יצאה האש, לקחו אותו, שמו אותו במערה. הביאו אותו למערה במירון וטמנו אותו שם. זכותו תגן עלינו ועל כל ישראל. יאמר השם די לצרותינו. שיפתחו את מירון, יפתחו את כל המקומות, לחזור. לחזור לבית המקדש, אנחנו רוצים בית המקדש. אם כבר, הכל יחד. בקיצור, אז זה היה רבן גמליאל. אבל, אגב, בא רבי לוי, אמר, אש, אני לא יכול, אני לא עד כדי כך, לא במדרגה כזאת. אבל התורה היא חדה, כמו תער. הלכה זה הלכה. אין, יש ספקות בהתחלה, אתה רואה בגמרא יש מלא תיקו, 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 בעיר הברמיה, תיקו, תיקו, תשבי את הרס, קושיות ובעיות. כך כותב התוספות יום טוב, ראשי תיבות תיקו. אבל בזמנם, בזמן התנאים, היו יודעים את ההלכה. ההלכה הייתה ברורה כשמש, והיו כולם מאמינים ושומעים בלי ספקות. היה מסביר רבי לוי את ההלכה מתחילתה ועד סופה. אין ספקות, אין קושיות, אין כלום. אחרי זה, התמעטו הדורות. פעם החכמים אחרים, וגלויות, וצרות של שעיבוד מלכויות, וארנונה, ומיסים, וצרות. אז היה הרבה, הרבה גזרות, ושכחו. אביי אמר, אני לוקח ביצים, ביצים, זה נקרא בארמית בעה. תתקבל סלוטנה ובאותנה. אבא שבשמיים, תקבל את התפילות. אז היה זורק ביצים. להראות, תרימו את הלב, תשאו עיניכם למרום, ליבנו ועינינו יהיה אליו, יתפלל אליו שירחם עלינו ויגאל אותנו. לכן היה כל דור, היה והיה הבדלים גדולים ביניהם, כמה מאות שנים, אפילו 100-200 שנה בין אחד לשני. אז זה היה הסדר שהיו עושים, אבל היו שמחים. אז ככה היו שמחים שמחה גדולה. אז מתי משה מבאר משהו אחר, מבאר מתי משה, הוא היה תלמידו של רבי שלמה לוריה, עליו השלום, היה אדם קדוש מאוד. הוא כותב שם בהקדמה ללימוד התורה, שם הוא כותב על עיקוד הלימוד, היופי של הלימוד. אז הוא כותב, שתדע, התורה זה בחינת שמונה. מה שמונה? גמרא אומרת, אני מבטל מיהודה משען, אלו בעלי מקרא. אחר כך, משענה, אלו בעלי משנה. כל משען לחם, בעלי תלמוד. שנאמר, לכו נחמו ברחמי, ושתו בין מסכתי. אחר כך, משען מים, בעלי אגדה. למה מים זה אגדה? מים משך את ליבו של אדם כמו נהר, איך זורם, ככה אגדה, אתה יכול להגיד אגדות, איזה אדם נהנה, יכול לשמוע אותך 12 שעות ולא להתעייף. אחר כך גיבור זה בעלי שמועה, מביא הלכות בשם, בראשי תיבות, בעל פה, שמועות.
מה שמע הלכות פסוקות, היה בקי. אך יש איש מלחמה, זה יודע לשאת ולתת במלחמתה של תורה. אז זה הסדר, ככה היה. עכשיו בעוונותינו הרבים, אין לנו בית המקדש, גלה יקרנו ונוטל כבוד מבית חיינו. אז נשאר לנו זכר, עושים את שמחה בתור שואבה, אז ככה היה המנהג, כבר מאות שנים, גם פה בארץ, היו נהגים כך, כמו שהביאו בספרים. הביאו את זה גם בספר בית שמחה מובא, יש ספר גם שנקרא ויקרא אברהם, רבי אברהם אדדי, עליו השלום, כך כותב שהמנהג בכל ארץ ישראל מביאים בכל העיר ועיר נגנים בעלי זמר, אבל אנשים מראי שמיים, לא פרוצים כאלה שהוא שר לו בבתי משתאות, בתערובות של אנשים ונשים, ואחר כך בא להגיד צליחות, ואומרים הוא מתחזק ומפרסמים אותו, נהיה לי... יש כמה כאלה, בר מינן, בעוונותינו, הדור שלנו, מלא פסולת. איך אמר? גם טבן, גם מספור, רב עמנו. עושים אותם, קוראים להם רבנים, והם הולכים, מגולחים, הולכים בגילוי ראש, בשפה. היפיו בשפה, אומרים בערבית. זאת אומרת, הוא הולך יחף ומגולח, כולו קלבסה. וזה בא שר בכל מיני בתי משתאות, אחר כך בא להגיד צליחות, זה צדיק, תראו, תשמעו את הסליחות שלו, וככה, וכן על זה הדרך. השם ירחם וישמור ויציל. אז לכן צריך להיזהר. אמנם יש, היה רבי אפרים הכהן מבינה, הוא היה חבר של עליו השלום, של השח. שפתי כהן, היה לו חבר טוב, רבי אפרים הכהן, הוא היה מאיר וינה. הוא יצא נגד זה, אמר מה זה? אנחנו נחרב בית המקדש. מה אנחנו משמעים כלי שיר בחול המועד? נכון שהוא נקרא שמחה, אבל שמחה יתרה. אתה עושה שמחה של מצווה, זה בחתונות מותר. אבל זה מה אתה עושה? אבל באו השיבו על דבריו, היה עליו השלום בטבריה, רבנו חיים אבולעפיה, בעל עץ חיים. הוא בא, ואחריו שבות יעקב, הוכיחו שמותר בחול המועד לשמוע כלי שיר. אז עכשיו אם כן, לפי ההלכה, כך כתב גם המנחת אלעזר, הרב ממונקאץ', שאף על פי שכעת נחרב בית המקדש, מותר לנו לשמוע ולנגן כלי נגינה בימי חול המועד, ואין בזה שום. חוץ מספירת העומר זה משהו אחר, אבל כעת אנחנו בסוכות, ברוך השם, צריך לשמוח ולהודות לשם ולברך את שמו, ובעזרת השם בקרוב ייבנה בית המקדש, ונשמח, נראה כהנים בעבודתם, לוויים ודוכנם, ושירם ובזמרם. עכשיו, ביום חמישי השבוע, בערב, יוצא הושענא רבה. צריך להתכונן. יש לנו הושענא רבה, אחריו גם יום שמחת תורה. אולי בעזרת השם נעשה גשר. יהיה גם ביאת המשיח, מלחמת גוג ומגוג, יחסל אותם. בשלוש שעות יחלה את כולם, יבוא המשיח. נתקה את מוסרותמו, יושב בשמיים ישחק, אדוני לעגלמו, אז לדבר אלמו באפו, הגמרא אומרת, מעולם, מיום שברא השם את העולם, שומע? לא הייתה יום שמחה לפניו, עדיין לא צחק. כך הגמרא אומרת, לא צחק. והוא עתיד לצחוק, מתי הוא עתיד לצחוק? ביום שבו גוג ומגוג לכאן והוא יקום עליו, שנאמר יושב בשמיים ישחק, אדוני ילעג למו, ירוע עדנו, שישמח השם במעשיו. הנה עם ישראל, תראה כמה מוסרים עצמם, יש קורונה, יש צער, בחג, סגר, בכל זאת הולכים בתי הכנסת, בתי מדרש, לומדים תורה, מוסרים נפשם על לימוד התורה בעזרת השם ובזכות תינוקות של בית רבן, בזכות עם ישראל העניים והדלים, כמה תראה חודש תשרי, כמה מסרו נפשם גם באלול,
כל הסליחות, אחר כך תשרי, ראש השנה, עשרת ימי תשובה, אני מכיר כמה אנשים התענו כל עשרת ימי תשובה, מסרו נפשם, הכל, אף אחד לא אמר להם, הם מעצמם. יום כיפור, איזה תפילות, איזה בכיות, איזה דמעות הורידו, כמה תפילות, ואחר כך הלכו לבנות סוכות, באיזה שמחה, ויושבים בסוכה, ושמחים, וקנו ארבעת המינים, שילמו על זה הרבה כסף, ועכשיו עם 100 סוכות, עושים מושענות, מודים לשם, מברכים אותו, אז הוא, בעזרת השם, משלם לנו, בקרוב, יגאל את עם ישראל, בכל הארץ, בכל העולם. כמה קהילות ישראל יש, אתם לא יודעים, סובלים, איזה סבל, כותבים לי, מארגנטינה, ממקסיקו, מברזיל, מלוס אנג'לס, מניו יורק, מכל המקומות. איפה הם יהודים שמוסרים נפשם בלי סוף על קדושת שמו יתברך בשביל בתי הכנסת ותפילות ואיזה צער יש להם נודדים, וכדוש ברוך הוא מנסה אותנו, ועם ישראל חזק עומד וממשיך לומר שמע ישראל. בזכות זה הגענו אותנו בקרוב. עכשיו השביעי של חג הסוכות נקרא הושענא רבה. למה נקרא הושענא רבה? יש כמה טעמים. טעם אחד, בגלל שמרבים בו בבקשות שנאמר הושענא הושענא. הרי גם עכשיו, הימים האלה, כל יום אנחנו עושים הקפה ואומרים הושענא הושענא, אני והוא הושענא, אנא הושענא. ביום הושענא רבה יש הרבה כאלה, בלי סוף, פיוטים ושבעה הקפות, ועל כל הקפה הושענא הושענא. לא מתחילים עד שהחזן צועק הושענא, ואחריו כולם עונים עוד הושענא, וככה. אז יש בזוהר הרבה הושענא בשביל זה. עוד טעם, בגלל שלוקחים ערבה. היום הזה נקרא בגמרא, אמרו יום חיבוט ערבות. לוקחים את הערבה וחופטים אותה. אז הערבה נקראת הושענא, לכן זה נקרא הושענות. אז זה הושענא רבה. וטעם שלישי, נא נון א', כמו אנא אדוני הושיע נא, אנא אדוני הצליחה נא. הראשון נא בדגש, השני הושיע נא, רפא. אז זה הושיע אותנו בעזרת השם. אז לכן, כיוון שאומרים נון א' יום, מה זה נא? נון א' יום, תספור, מא' אלול עד יום הושענא רבה, בדיוק יש לך 51 יום. היום ה-51, זהו, אומר הקדוש ברוך הוא, עד כאן התפללתם, 51 יום, 30 יום, שנת תש"פ, עוד 21 יום ביום, בחודש תשרי, ואני מקבל את תפילותיכם ברצון, בעזרת השם. ויש, גם יש מדרש מדהים מאוד, המדרש אומר, אברהם אבינו עבד את השם בכל מאודו. אמר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תן לי סימן שאתה תענה לי והזרע שלי, עם ישראל, יקום. יבוא יצחק, אחר כך יעקב, ממנו יבוא השבטים, ויהיה אחר כך עם ישראל, ועם ישראל יצליח עם כל הרדיפות. הרי הראה לו הכל בברית בין הבתרים, ונאמה חשיכה גדולה. מה הוא ראה? את כל הגלויות, הגמרא אומרת, הכל. לקח והיד העית על הפגרים וישב אותם אברהם, וקמה והנה השמש באה ועלתה היה, ואומר כחלי עגלה משולשת והאל משולש ותור וגוזל, היי היי היי. ואברהם אבינו התפלל, אז אמר לו הקדוש ברוך הוא, אני אגלה לך את יום המיוחד, ואגלה בו את שם המיוחד. שאלו מה פירוש המדרש? המדרש סתום וחתום. אלא יום המיוחד זה יום השנה רבה, יום מספר 21 בשנה. השנה התחילה בראש השנה, היה א' בתשרי, כף א' בתשרי, 21 יום, זה יום השנה רבה.
זה יום שהוא בו מושיע אותנו. ומה זה שם המיוחד? שם אקיה. א' כ' י' כ'. ספורטו, פעמיים ה' זה 10, ועוד י' 20, וא' 21. זה שם המיוחד, לשמו שבו נגלה למשה בהר סיני. שאל אותו, ואמרו לי מה שמו, מה אומר עליהם? ויאמר, כה תאמר לבני ישראל, אהיה אשר אהיה, אהיה שלחני עליכם. מה זה אהיה? ורמז לו, הפעם זה גאולה זמנית, יצאו ממצרים. אחר כך יהיה עוד גאולה, בזמן בבל יבנו את בית שני. ואחרי זה יהיה עוד פעם גלות, והגלות הזו ארוכה. לא רואים את הקץ של האבא שבשמיים, מתי תגאל אותנו? די, רוצים להיגאל. בבקשה, שיבנו אליך ונשובה. חדש שמנו כקדם. אז הוא מחזיר אותנו, יהיה זה שלישי, זה בקרוב יהיה. ואז מתי זה מתעורר? בשנה רבה. גם הגאון מווילנה כותב, עליו השלום, דבר פלא פלאים. כותב, ידוע שכך כתבו הגאונים, אבל היי גאון כותב, השנה אין לנו שבת חול המועד בסוכות. פסח היה. גם פסח הבא יבוא שבת חול המועד. שבת חול המועד, אז אתה למעשה גם אין. יצא ערב שבת. שבת יהיה ערב פסח. תשפ"א. אז הסדר הוא כך. שב, תרגע. הסדר הוא שבשבת חול המועד בפסח אנחנו מפטירים ביחזקאל, הייתה עלי יד אדוני וניחני בתוך הבקעה והיא מלאה עצמות. ויאמר אליי, בן אדם, את תחיה לעצמות האלה? ואומר אדוני אלוהים, אתה ידעת. אז כן הנביא אומר, מה אתה שואל אותי, אתה יודע הכל. אז באמת היה תחיית המתים של המתים בבקעת דורה. מה הסוד של העתיד לבוא? בפסח יהיה תחיית המתים. לכן מפטירים, הייתה עלי יד השם. ואילו בסוכות אנחנו מפטירים, והיה ביום בו גוג אל אדמת ישראל, הקדוש ברוך הוא מחכה לו. יאללה, בוא גוג. ואז יבוא גוג ומגוג, זה גם תריה 70. גוג. גוג כמה יוצא? 9 ועוד 3, 12. מגוג יוצא ביחד 70. גוג ומגוג בלי אבב יוצא 70. 70 אומות. יבואו כולם על ירושלים. ואז הקדוש ברוך הוא, כמה ישמח. ומה יעשה להם? 3 מלחמות הזוהר אומר יהיה. מלחמה אחת זה יהיה, מה עוד לא, כשתינו כוס ראשונה. ליל פסח. אז מלחמה אחת, אומר הזוהר, יהיה סביב ירושלים. מלחמה שנייה יהיה במדבר. מלחמה שלישית בים. זה יש צוללות עכשיו, ברוך השם. יש צוללות, חיל הים. ויש שם בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יעשה מלחמות. והוא ילחם לנו 3 מקומות. ואת כולם יטביע, יבואו כולם באוניות. ואת כולם יטביע ויחסל אותם חיסול טוטלי. לא ישאיר מהם אף אחד. וירד עליהם אבני אל גביש מן השמיים. אתה יודע מה זה? הלא עצר את האבנים. ומתי הם חכים? חכים עדיין, הגמרא אומרת באוויר, אבני אל גביש, אבנים שירדו על גב איש, זה משה רבנו. במצרים, לא הוריד להם ברד, ככה יהיה הברד הזה, פצצות מצרר. זה יוריד להם גלידה, זה כדורי שלג, כל כדור זה אולי איזה 50 קילו. יורד על כל אחד, על הראש שלו,
ובפנים יש אש, ואש מתלקחת בתוך הברד, ויוריד עליהם ויקה אותם מכות נוראות. אם אתה נוסע פעם בכביש 443, תיסע ביום, אז מפה בכיוון מודיעין, אתה תראה לפני מודיעין באיזה כמה קילומטר, אתה תראה אבנים שהם כולם הם לכיוון הפוך, לא כיוון, בדרך כלל האבנים שיש בהרים, אתה תראה אותם מול המקום, מול מערב, מערב יורד גשם, ואז הוא מוריד את האפר, שומע אותי, הלו? אז האבנים בולטים לכיוון מערב. למה? כי הגשם בא בכיוון מערב ויורד. אבל שמה אתה רואה את האבנים, כל האבנים בהרים הם בכיוון הפוך, כיוון מזרח. ועד היום הגיאולוגים, אתה יודע מה זה גיאולוגים? אלה שחוקרים את האדמה, את ה... לא יודעים מה הסוד של הדבר הזה. למה האבנים כך? וזה הסוד, אלה אבנים שירדו מהשמיים על ראשם של הגויים. זה בזמן יהושע בן נון, שהוא בא לכבוש את ארץ ישראל, הוריד אבנים מלמעלה, אבנים של אש, וירדו והרגו את הגויים כולם שבאו לעלות על ירושלים. אז הכביש לירושלים, הדרך הייתה דרך מכבים רעות. גם בזמן מלחמת יוון, מלחמת המכבים, לכן הם, יש להם שם העיר מכבים, שם הקברים שלהם, יהודה המכבי, שמעון המכבי, כולם שם. אז זה היה דרך לירושלים, מעלה בית חורון, שם, מעלות בית חורון. פעם מי שזוכר את הכביש, לפני, בהתחלה, אחרי ששת הימים, בקצת, היה עדיין הכביש צר מאוד, שמה שאתה בא לעלות לירושלים, עלייה תלולה מאוד, ורק רכב אחד יכול לנסוע. ככה היה. אחר כך הרחיבו את הכביש. הרחיבו, ברוך השם, הרחיב עם מקום ההולך, לראות משכנותייך, יתוע תחסוכי. אז התרחב, יבוא המשיח, גם יבוא משם. יבוא. לא כביש אחד, הוא יש לו דרך, מי שלא. משיח יבוא עם העננים. ואז כל היהודים מכל העולם יבואו לכאן, ובאו ציון, איך כתוב פסוק? תזכיר אותי. עובדי אדוני ישובון, ובאו ציון ברינה, ושמחת עולם על ראשם. ששון ושמחה ישיגו, ונעשו יגון והנחה. זה יהיה בקרוב בעזרת השם. ינחם אותנו על כל מה שאנחנו עוברים, על כל הצרות. אז יהיה, ואז יהיה כל זה. ולמה זה? כיוון שגם יהושע בן נון, בזמן שכבש את ארץ ישראל, כך מעביר רבנו בחייה עליו השלום. בנו בחייה יש לו ספר כד הקמח. זה הולך לפי א' ב', אלפון. באות עין, ערבה, שמה הוא כותב, רבנו בחייה, כותב, תדע, יום השביעי של הערבה, זה יום הושענא רבה, כף א' לחודש, מספר יוד כבב. מה יש יוד כבב? פה נחתם העולם לשש קצוות. זה יום, הוא אומר, ואם תספור מבריאת העולם, כי בריאת העולם התחילה, מתי התחיל יום ראשון? כף אלול, נכון? כ"ה אלול זה היה יום ראשון, תספור, כ"ה, כ"ו, כ"ז, כ"ח, כ"ט, חמישה ימים. תוסיף על ה-21, יהיה 26. אומר, זה יום ה-26 לבריאת העולם שנברא בכ"ה אלול. זה נקרא יום החותם הגדול. זה השם הגדול שבו נברא העולם, אז נשלם להיות כ-ו-כ. 26, ואז אנחנו משלימים את ה-70 פרים של 70 אומות הגויים ומתמעטים והולכים, ואז הקדוש ברוך הוא אומר להם, בואו, חסן אותם, את כל האומות, אין ממשלות, אין כלום, יחסן את כולם. ואז
לכן היו מקיפים בכל יום את המזבח פעם אחת, ואילו ביום שנה רבה שבע פעמים. וכך כתוב בספר יהושע, ויהי ביום השביעי, ויסובו את העיר שבע פעמים, ואת יריחו, נכון? ותיפול החומה תחתיה. אתה היית פעם ביריחו בעתיקות, ראית? מה לא היית שם? ניקח אותך. יריחו. היום אפשר לנסוע ליריחו. יריחו, שם יש החומה דוד. דוד! What are you? What do you say? אתה היית ביריחו פעם? ראית את החומה? איזה עובי? ויש בור באמצע בין חלק אחד של החומה לחלק השני. זה נשאר, עדיין החומות נשארו מזמן יהושע בן נון, זכר. שמה, ביריחו העתיקה, יש שמה את החומה, שהיא נפלה החומה. תקעו הכהנים בחצוצרות ושופרות, ואז החומה נפלה ותיפול החומה תחתיה. מה זה תחתיה? טבעה באדמה, במקומה. לא נפלה על האוויר או על האנשים, אלא נפלה בתוך האדמה. ואז אומר, כשהיה בית המקדש, היו מקיפים את המזבח. כל הכהנים וישראל, איך היה המקום? לא אמר אדם, צר לי המקום. היו מקיפים אותו שבע פעמים. לכן זה יום, הושענא רבה, מקיפים את התיבה, אנחנו זכר למקדש, שבע פעמים. שם היו מקיפים את המזבח, אנחנו לוקחים את הלולב והאתרוג, לא עם הערבה, יש כאלה עושים עם הערבה, לא. אלא לולב ואתרוג, כמו שאנחנו עושים בימים האלה, מחול המועד, אנחנו כל יום מקיפים עם לולב ואתרוג, גם כאן אתה לוקח לולב ואתרוג, ומקיפים שבע הקפות את התיבה, ויש עליה ספר תורה. האמת, מדברי הרמב״ם מוכח שגם אם אין ספר תורה, מקיפים. כי כל ההקפה זכר למזבח. ושם לא היה ספר תורה, אז אפשר גם, אלא מה? אנחנו שמים ספר תורה כדי שהתורה תעורר עלינו רחמים, תפלל גם התורה, תפלל עלינו. וזה יום שנגמר הדין, ואז צריך כל אדם להיות ירא אותו יום, וחרד מה יהיה איתו, וישתדל אותו יום, כך כותב הרב סדר היום, להרבות בצדקה, בגמילות חסדים, לדאוג לעניים, לאביונים. שמעון, תאסוף אחר כך כסף בשביל עניים, בשביל אושפיזין, בלי נדר לחלק להם. ואשריהם ישראל, נענים, נטבעים יש לובשים גם לבנים, כמו ביום הכיפורים. כל זה מובא בספר סדר היום. הוא היה בזמן מרן, רבי יוסף קארו. קארו הוא כותב. אז היו עושים כל זה, מעוררים את הרחמים, ואז נחתמים ואומרים חותמנו לחיים. קוראים ספר התהילים, למה? בוא נגמר הדין. עכשיו מה העניין של התהילים באמצע? אז כך מביא הרב חמדת ימים, שהיה מעשה, שהידוע מובא בזוהר הקדוש, שבליל הושענא רבה, אחרי שהירח, זורחת, זה בסביבות 10:30. ב-10 רואים את הירח, אבל עדיין האור שלה לא חזק מספיק. היא מתחילה ב-9:30-10, מתחילה לצאת בצד מזרח. אבל עד שהיא עולה לרקיע וזורחת, זה נהיה כבר ב-10:30 בלילה בערך, ואז היא מהירה. זה הזמן שאנחנו נחתמים לחיים טובים. חתימה שנייה, אחרי החתימה של יום הכיפורים. ואז צריך האדם להרבות בתפילה. אז למה קוראים תהילים? הביא הרב חמדת ימים, היה מעשה בזמן עליו השלום, רבנו מנחם מרקנטי. הספרתי לכם אתמול עליו בשמו גם כמה דברים. הוא היה מקובל גדול בספרד, ואז היה שם בבית הכנסת יהודים.
היו מתפללים. והיה אחד מהם עומד ומתפלל, מבקש רחמים, ויצא באמצע הלילה החוצה, והלך לראות את הדמות שלו, את הצל שלו בלבנה. שומע? בירח. וראה את הצל. והזוהר אומר, שאם חסר וחסר שלום הראש, עלינו וחס. עם הידיים, יש רגליים, יש הצל הולך ובא, רואה אותו וחוזר, אבל לא הצל הזה שלנו, כי הצל שלנו זה תמיד נשאר. גם לשולחן יש צל. אלא צל הצל, זה נקרא. כמו שבגמרא כתוב, בבואה דבבואה. מה פירוש צל הצל? נגיד, יש אור פה, ופה אין אור, והאור מאיר, אז אתה עומד, יש צל על המקום שאתה עומד. עכשיו, הצל הזה, הוא מסתיר גם את הקיר ממול. אז גם הקיר השני, שמה יש צל, דק, לא רואים אותו. אבל רואים מי שחד עין, מסתכל, רואה בקיר ממול, יש גם כן צל דק. הצל הדק הזה, מי שנפטר אותה שנה, אין לו בו שנה רבה. מסתלק. ואחר כך, לפני לא לכם, לפני שנפטר, מסתלק ממנו הצל לגמרי לחלוטין. מסתלק הצל. ואז מסתלק הצל, וזה נתפס. אז זה היהודי הזה, יצא באמצע הלילה, שומע, וראה אין צל הצל. חזר לבית הכנסת והתחיל לבכות, ועמד מול ההיכל, מעומד, וקרא כל ספר התהילים. ועשה תשובה, חזר בחזרה, יצא לראות לעלות השחר, ראה את הצל שלא ראה, חזר הצל. אז אם כן נקרא גזר דין, אז הלילה הזאת אפשר לשנות הכל. לא יפחד האדם. אז הרבה בתפילה ובתחנונים לפני השם יתברך, והוא יוציא לאור משפטנו. לכן אמר, איך אמר רבנו ארי, מלך, אומרים בתפילה, אתם מקשיבים? מלך עוזר ומושיע ומגן. מה זה הלשונות? מלך עוזר ומושיע ומגן. אומר כך, מלך, תקשיב רגע, תן לו לשמוע, תן לו לשמוע. מלך זה ביום ראש השנה. אנחנו זה בעשרת ימי תשובה, עוזר לנו. מושיע זה ביום הכיפורים. יום הכיפורים כולם, כל מי שבא לבית הכנסת, מתענה ומתוודה ובוכה ומתפלל חמש תפילות, תשבחו מושיע אותו. הוא מגן יום השנה רבה. אז יום השנה רבה זה יום הגנה לכולנו. לכן הוא גדול מאוד היום הזה. תראה כמה מעלה. כמו שכותב רבי יוסף חיים על הפסוק, אתם ניצבים היום כולכם לפני אדוני אלוהיכם. היום, היום, יש חמישה ימים בתשרי שבהם האדם נידון. שני ימים של ראש השנה, זה שתיים. אחר כך יום הכיפורים זה שלוש. כן? אז נהיה לי שלושה ימים. אחר כך, מה אני צריך עוד? עוד שתיים אני צריך. אז עוד אחד זה הושענא רבה. נהיה ארבע. איפה החמישי? חמישי, יום שמיני עצרת. אז נמסרים הפתקים. לכן אומרים פתקה טובה. אז עוד הושענא רבה, חתימה טובה. שיהיה לכם ולנו ולכל ישראל. חתימה טובה. אתם חיים טובים. אז עד השנה רבה בלילה ועד הבוקר, עד עלות השחר. זה חתימה טובה. אחר כך הפתקים לא נמסרים. מחכים ליום שמיני עצרת, פה בארץ ישראל זה שמחת תורה. חוץ על הארץ זה אותו יום, כף ב'. אז זה יום שמיני עצרת. אז בתפילת מוסף,
אדם מתעורר בתשובה, אבל משמחה. אנחנו רוקדים ורוקדים עם הזה. שמעון, אתה רוקד ביום שמחת תורה? איפה? תראה לי, אני רוצה לבוא לראות אותך. לאיפה אני אבוא? תבוא, נרקוד בשמחת תורה. צריך לרקוד לפני התורה. בסדר, ועד שיבוא המשיח, וגם אם יבוא המשיח נרקוד איתו, מה הבעיה? רק תגיד לי, תגלה לי איפה? זה סודי? ודוד מחרקר בכל עוז, היה רוקד בשמחה רבה. מה זה מחרקר? היה אומר, קירי רם, קירי רם. מה זה קירי? קירי אדוני. ככה ביוונית, הגמרא אומרת, אומרים, לאדון קירי. אז זה השבח של היום הזה, ואז עונה שמו הגדול של השם יתברך, נשלם ומגן עלינו, פורס עלינו סוכת שלמה. ולכן זה יום ערב יום טוב, השנה זה גם ערב שבת, שבת ויום טוב, אז זה כפול. ואז אומר זה מעלתו גדולה, שהוא ערב יום טוב, והוא אינו חל רק באחד מארבעה ימי השבוע, או ראשון, או שני, או רביעי, או שישי. השנה יצא שישי. הסימן, עבדו. אומר המעריל, והביא אותו רבי חיים פלאצ'י, עליו השלום, עבדו גויים מארצו. תזכור את זה, עבדו. זה הימים, ארבע ימים יש, שיכול להיות שהושענא רבה יחול בהם. א', ב', ד', ו'. אז זה רמז שהוא יאבד אותם. ואז יישאר עם ישראל לנצח נצחים, בעזרת השם, נזכה לאיזה גאולה, איזה אור. ולכן אדם צריך להתפלל עליו, על אשתו, על ילדיו, על ענייניו, על עסקיו, על כל הדברים, על הבריאות. וגם אם לא חזר בתשובה, יכול לחזור בתשובה עד הושענא רבה. וגם אחרי הושענא רבה, עדיין אפשר לתקן עד יום שמיני העצרת. אז תזכו לשנים רבות, נעימות טובות. ביום הושענא רבה, בני עדר, נהיה פה בלילה, בעזרת השם. נעשה לימוד, כן, ליל שישי, נעשה, גם נעשה אתרה. בלי נדר, נעשה שיעור לכבוד השנה רבה, לכבוד שמחת תורה, עסקו ואימצו. השם יברך אתכם, והרב, השם יגזור עליו גזרות טובות, הוא ובני ביתו, תיקעתו ותחכמו בספר חיים טובים, באושר וברכה עד בלי די, יפוצו מעיירותיך החוצה, עסקו לשנים רבות, נעימות וטובות. ברוכים תהיו. תודה רבה רב, יותר כוח. תודה רבה, כן. תודה רבה. תודה רבה ביום. יופי.